טוב, אז ערב טוב, גם שמחה להיות פה. אני לא יודעת מה הרבי חושב, האם בסוף בבא קמא בכלל עושים סיום, זה עוד לא סיום שהמסכת היא מסכת נזיקין, יש עוד כמה מאות, כמעט 200 דף עד שיותר, נכון? כמה בבא בתרא זה הכי ארוך. טוב, בכל אופן, לעשות סיום היום. אז רציתי ככה להתבונן ביחד באיזושהי סוגיה שאני חושבת שהיא פותחת מחשבות ככה ברוח הימים האלה, אבל לפני, סיפרתי בדרך לכאן לרבנית מישל איזשהו אירוע שהיה לי לפני שבועיים בבית, אז לשם החיוך והלראות איך מסכת בבא קמא מתיישמת במציאות, אז אני אספר אותו גם כאן. אתם ברעננה, לנו בבית, אני גרה במקום אחר, יש כבשים ועיזים. ולפני שבועיים, קצת לפני שבת, הבן שלי נכנס הביתה וצעק, דוד, בן דוד שלי, בוא מהר החוצה, קיצור יוצא החוצה, איזשהו כלב נכנס לנו לחלקה, ודוד תפס אותו, כאילו הוא נותן ביס באחד הגדיים הקטנים. אז מהר הוא תפס את ה... שחרר אותו, והיינו צריכים להזמין וטרינר, זה היה לנו כמה מאות שקלים. ואז הילדים שלי אמרו, טוב, הולכים לדין תורה. עכשיו, אם רגע תגלגלו את הפרקים הראשונים של המסכת, מה השאלות שנידונות, אז רק כדי... אני אעשה את זה בקול רם כדי שנעבור כבר ל... בקיצור, אז בואו נעשה רגע לחשוב. אז כשכלב נושך גדי, אז קודם כל צריך להתלבט אם זה שן או קרן, נכון? כלומר, מצד אחד זה קורה בשיניים. מצד שני, יש כאן פעולה שהנושא שלה זה לא הנאה של אכילה, אלא משהו אחר. יש, לא יודעת אם למדתם, אבל תוספות חשוב בדף זין, זין משהו כזה, שמדבר על נשיכה של נחש, שהיא כן קוראת לא אכילה, אבל היא כן הנאה. אז מה מגדיר שן בדיוק? מגדיר שן אכילה או מגדיר שן הנאה? ברור שמה שמגדיר קרן, בסדר? בסדר? זה דבר שהבעל חיים עושה כדי לתקוף. מה בדיוק הכלב הזה עשה? אם זה שן או קרן? כמובן שזה נורא חשוב. כיוון שאם זה שן, אז זה משלמים נזק שלם, ואם זה קרן, אז משלמים רק חצי נזק, נכון? כי זה רק הפעם הראשונה שזה לפחות קרה אצלנו. לא עבר תהליך של ההדאה. אז זה שאלה ראשונה שצריך לשאול. אחרי זה צריך לשאול, כן, אז דבר ראשון, האם זה שן או האם זה רגל. דבר שני, אם נגדיר שזה קרן, אז קרן ברשות הניזק, יש לנו שיטת רבי טרפון, שמשלמים בכל אופן נזק שלם. זה קרה בתוך הרשות שלנו. כלומר, הכלב נכנס לתוך הבית שלנו, אז כן נזק שלם, למרות שזה קרן. שאלה נוספת. שאלה נוספת, מי שזוכרת בדף כתבה עמוד ב' כמדומני, הגמרא ממש מספרת על כלבא דאכל אימרי, זוכרות? אי שם, ממש מדברת על כלב שאוכל כבשים, והיא אומרת, זה נזק משונה, כלומר, יכול להיות שזה אוכל, אבל זה לא האוכל הסטנדרטי, כיוון שזה האוכל הסטנדרטי, אי אפשר לדון את זה כשן, אלא צריך לדון את זה כמשונה, משהו אחר, סוגיה עיונית מאוד מאוד מעניינת, אז זה עוד שאלה שאני שואלת כאן. ומה שהילדים שלי עשו, זה תפסו את הכלב, ואמרו לבעל הכלב, אנחנו לא מוכנים לשחרר את הכלב, עד שלא תשלם לנו עוד כמה שהווטרינר עלה. שזה מכניס לנו לעוד סוגיה שיש לנו גם שם בסוף פרק ראשון בבבא קמא, לגבי תפיסה, כן? שכשאדם תופס גם כבשות שאנחנו לא דנים בהן, סוגיה שעוד רגע נראית ההקדמה שלה, שאומנם לא דנים בבבל כנסות, וגם היום בארץ ישראל כי אין לנו בית דין סמוך, אבל בכל זאת, אם אדם תופס את הכסף שמגיע לו, אז זה כבר דין אחר, כן? בית הדין לא מחייב אדם לשלם כנס, האם הוא צריך לשלם כדי לצאת אלי שמיים? עוד סוגיה. אבל אם אני בתור הניזק תפסתי את הכסף, או מדייק שם רבנו תם, לא תפסתי את הכסף, אבל תפסתי את המזיק, שזה ממש היה הסיפור שלנו, כן? תפסנו את הכלב ששווה לבעלים כמה אלפי שקלים, אז רבנו תם אומר, היא תפס, לא מפקיד מיני דווקא במזיק. אז כן, יש כאן לפחות ארבע שאלות עיוניות מתוך המסכת, כן, איך לדון נשיכה כשן, או כקרן, איך לדון קרן ברשות הניזק, איך לדון אכילה משונה, האם זה משונה או לא משונה, ואיך לדון תפיסה בימינו, אז לפעמים החיוך או הניסיון להפוך את המסכת הזאת להקשה, כן, הרי רבנית מישל אמרה קודם, שאנחנו לקראת מסכת בבא מציע, שהיא מסכת שעוסקת בסכסוכים, אבל כבר לא סכסוכים שיש בהם רע וטוב, אלא סכסוכים שהם מסוג אחר, כן, דברים שיש לכל אדם בדיני עבודה, או בדיני חוזים, או בדיני שומרים, או בדיני מציאות, בדיני טענות, מה שנקרא עולם של טוען וניתן, זה בעצם המאפיין של העולם של מסכת בבא מציע, וזה לא, זה לא רע וטוב. אבל המסכת הזאת שעוסקת ברעים וטובים, אנחנו חיים בעולם שיש רעים ויש טובים, אז
סיפור ממש הלכה למעשה, סוף הסיפור הלכו לדין תורה, והרב פסק שאם הבעלים, בעל הכלב רוצה לקבל אותו, אז הוא צריך לשלם את הווטרינר, ולכן זה מה שקרה. טוב, אז עד כאן אקטואליה. אז מה חשבתי שככה נראה ביחד? אחת השאלות שככה אנחנו עסוקים בהן עכשיו, הציבוריות הישראלית, שהסוגיה, אני חושבת, מפורסם, נמצאת במסכת גיטין, זה שאלת פדיון שבויים, והאמירה הלא פשוטה, הנוקבת של המשנה, בתוך פרק תיקון עולם במסכת גיטין, שאין פודים שבויים יותר מכדי דמיהם. נכון, האמירה הזאת היא נוקבת וקשה גם ברמה המעשית, זאת אומרת, אדם שיש לו שבוי, אומרים לו, יש מגבלה כספית לשאלה בכמה אפשר, גם אם אתה מיליונר ועשיר מאוד, בכמה אתה יכול לשחרר את השבוי שלך. אבל כמובן, זה גם שואל שאלה מוסרית או ככה אתית הרבה יותר עמוקה, מה זה בכלל המושג הזה, יותר מכדי דמיו? מה, לבן אדם יש ערך כלכלי? כאילו, מה זה, כל הצורת חשיבה שהמשנה שם אומרת שאי אפשר לפדות שבויים יותר מכדי דמיהם, בעצם מניחה שיש לאדם ערך שאפשר כן, להעריך אותו או לשום אותו בכסף. וזאת הנחה מאוד קשה, אני חושבת, לחשיבה האנושית, בדרך כלל החשיבה האנושית המודרנית, כן, ההומנית. והסוגיה הזאת היא באמת סוגיה של מסכת גיטין, אבל האמת שלסוגיה הזאת יש הדהוד מאוד משמעותי בתוך המסכת שלנו, בתוך פרק שמיני של מסכת בבא קמא. נזכיר לעצמנו שמסכת בבא קמא בעצם יש בה שני חלקים, ששת הפרקים הראשונים עוסקים בנזקי ממון, ונכון, שלושת הפרקים האחרונים עוסקים בנזקים שקשורים לנזקי אדם, פרק שביעי ותשיעי עוסקים בגזלן בגדול, וזו שאלה טובה בעריכת המשנה, למה פרק שמיני חותך שם באמצע את פרק שביעי ותשיעי שהם על פניו ממש המשך באותו נושא. אבל פרק שמיני שנמצא שם באמצע הוא פרק שעוסק בדיני החובל. ובדיני החובל אנחנו שוב נכנסות לתוך השאלה הזאת, שכאמור ההידוד המרכזי שלה, המוכר המפורסם הוא במסכת גיטין, בדף, לא זוכר את מ"ד נ"ה נראה לי, בסוגיית פדיון שבויים. אבל בעצם שאלת הדמים שהאדם שווה, מקבלת משקל הרבה יותר חזק בתוך כל פרק החובל. כי פרק החובל, ננסח את זה אולי ככה, אז אני חושבת הדוגמה הכי חריפה וחדה לפערים שיש לנו בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, נכון? יש לנו הרבה, פע... הרבה, הרבה פערים, שמור את יום השבת לקדשו, איך מהפסוק הזה הגענו לנטט אבות מלאכה, אז נכון? כל מיני שאלות שהרבה מהאופן שבו החיים הדתיים ההלכתיים שלנו נראים, ואיך שהשולחן ערוך נראה, זה לא בדיוק תמיד ברור, צריך להתאמץ מאוד כדי לבנות גשר בין השולחן ערוך לבין חמישה חומשי תורה, אז באמת יש שם עבודה יצירה, כאילו מה היחס בין תורה שבעל פה לבין תורה שבכתב. אבל אם בדרך כלל השאלה זה איך הגענו ממילה אחת שמור ללמדת אבות מלאכה, פה היחס הוא הרבה יותר קשה, נכון? כי זה ממש ההפך. התורה אומרת לנו עין תחת עין, כלומר באה ומספרת את דינו של החובל כאדם שחובל באדם אחר, כלומר פוגע באיבריו, מה שהגמרא תגדיר איברים שאינם חוזרים, כלומר פציעה שהיא לא, שאין ממנה סוג של טוטולוסט, לא מוות, אבל כן שהאיבר עצמו הולך לאיבוד. והתורה אומרת בצורה מאוד פשוטה שהעונש של אדם כזה הוא עין תחת עין, שן תחת שן, רגל תחת רגל, נכון? והתורה מכבירה לתת הרבה דוגמאות, וכדי להסביר לנו שזה מתכוונת, שכשאדם מוציא עין, מה שצריך לעשות זה להוציא לו עין. כשאדם מוציא רגל, מה שעושים זה מוציאים לו רגל. ופתאום אנחנו מופתעות לפתוח את המשנה, כן? מי שפעם ראשונה לומדת תורה, אז, ולא מכירה את זה, אז לומד פרשת משפטים, וקורא את מה שכתוב, ואז, או פרשת אמור, ואז פותחת את המשניות של פרק שמיני בבבא קמא, וכאילו מופתעת לגלות, שמה שהמשנה אומרת זה החובל בחברו, חייב עליו משום חמישה דברים, בנזק, בצער, בריפוי, בשבט ובושת. וזה באמת פלא, זאת אומרת, זה שוב, זה לא פער במובן של יש כאן הרחבה לא ברורה, איך מילה בתורה הפכה להיות סעיפים שלמים בשולחן ערוך, זה ממש הפך, נכון? מה שכתוב בתורה זה מה שחז"ל יקראו לו עוד רגע ממש, עין תחת עין ממש, ופתאום כשאנחנו מגיעים לעולם של ספרות חז"ל, של ההלכה, אנחנו מגלים שהדבר הזה הופך להיות ממון. עכשיו שוב, אם אני מהדהדת את זה למה שאמרתי קודם, בעצם, ועוד רגע נראה את זה מתוך הסוגיה עצמה, אני חושבת שהשאלה הזאת של כדי דמיו, כן, השאלה שהאם לחיי אדם, לאיברים של אדם, יש ערך כלכלי,
האם אפשר בכלל לדבר במושגים כספיים כלכליים על חיים של אדם ועל הגוף שלנו? זה בעצם השאלה הנוקבת מעבר לשאלת הפרשנות או שאלת היחסים שבין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה, איך הממש הזה הפך להיות ממון. יש כאן גם שאלה מוסרית, כן? זה לא רק שאלה פרשנית, זה גם שאלה מוסרית, שבעצם היא אותה שאלה שניסחתי מהמשנה בגיטין, איך יכול להיות שפתאום חיים של אדם, גוף של אדם, איברים של אדם, הופכים להיות שווה ממון. כשכמובן, כן, אם נחשוב עין תחת עין, לוקחים לי את העיניים שלי, אז איך אפשר לאמוד את זה בכלל? מה, אני לא אראה את הילדים שלי יותר, לא אראה את העולם, לא אראה את הבית היפה הזה, לא אוכל לקרוא, זה בכלל לא משהו שאפשר לאמוד אותו בערך כלכלי. זה ברור שזה משהו שהוא בסדר אחר לגמרי. ופתאום אנחנו מגיעים למשנה, ואנחנו מגלות, כאמור, את העולם הזה. אז אני רוצה שככה, בכמה, 10 דקות, 15 שעה, יש לנו משהו כזה, נכון? ננסה ככה לראות ביחד את סוגיית הפתיחה של פרק החובל, שלמדתם אותה לפני 20 ימים, נכון? משהו כזה. אז אני מקווה שהראש עוד זוכר. ושוב, נראה אותה מלמעלה, לא, כמובן, לא נתעמק עכשיו בהכל, אבל נדמה לי שננסה להקשיב למה שהגמרא כאן עושה. יש כאן תמונה מאוד מאוד מעניינת על מה חז"ל אומרים, גם על המהפכה הזאת, שהממש הפך להיות ממון, גם ברמה הפרשנית וגם ברמה האתית. שוב, ניסחתי כאן שתי שאלות. השאלה הפרשנית, איך יכול להיות שקוראים את התורה וכתוב שם ממש, ופתאום זה הופך להיות ממון? והשאלה האתית, מה בעצם הפרשנות הזאת מחזיקה בתוכה ביחס לשאלה מי הוא אדם והאם אפשר להעריך את הדמים שלו? אז בואו נראה ביחד. טוב, אז המשנה כאמור אומרת, החובל בחברו חייב לך 55 דברים, בנזק, בצער, בריפוי, בשבט ובבושת. טוב, אז נזק, זה, בעצם זה הנזק הבסיסי, צער זה הכאב, שאגב זה מאוד, גם הצער וגם הבושת זה דבר מאוד מיוחד, שחז"ל בעצם כבר, מה זה חז"ל? שהקדוש ברוך הוא כבר בתורה, בעצם מתייחס לחלק מהנזק שנגרם לאדם, גם בהיבטים הנפשיים של בושת וגם בהיבטים הפסאודו נפשיים של צער, נכון? צער זה הכאב, וריפוי ושבט, שזה הדברים היותר פשוטים, כן? זה גם עוד שאלה, שבעצם גרמה בנזיקין פטור, איך יכול להיות שריפוי ושבט זה סוג של גרמה, נכון? כי זה שעכשיו אני צריכה לשלם לרופא, זה לא משהו שהמזיק עשה לי באופן ישיר, וזה שעכשיו אני לא הולכת לעבודה ומפסידה ימי עבודה, זה גם כן לא נזק ישיר שהוא עשה לי, אז זה סוגי, זה... כשלומדים עיון, אז זה שאלות שצריך לעסוק בהן בפרק החובל, אבל אנחנו בואו נתקדם. אז הגמרא מתחילה ממש עם הזעקה הזאת שזעקתי אותה קודם. המן, עין תחת עין, אמר רחמנה. האם עין ממש, נכון? אני אומרת בחיוך, זה מצחיק שהקדוש ברוך הוא כאן קוראים רחמנה, נכון? הקדוש ברוך הוא בא לרחמים, אמר ממש. חז"ל אמרו עין תחת עין, ממון. אז לא יודעת, כאילו צריך לחשוב, האם הרחמים זה דווקא להוציא עיניים, או רחמים זה לא להוציא עיניים, זה עוד רגע ננסה לחשוב ביחד, אבל הגמרא, מה שמעניין כאן, שהיא לא מתעלמת מהשאלה הזאת. כלומר, המקום שבו יש פער בין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה, הרבה פעמים יודעת מה, כשהנפש שואלת את זה, או ילדים שואלים את זה, תלמידים שואלים את זה, זה כאילו מקום כזה שישר סוגרים את ה... שמים פלסטר. ואנחנו רואים שהגמרא לא מפחדת, ושואלת את השאלה על השולחן. האמת, משנה מוזרה, כי כשאני פותחת את התורה, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, רחמנא אמר זה שמוציאים עיניים. שמי שמוציא עין, מגיע שיוציאו לו עין. איך יכול להיות שאני פותחת את המשנה, ופתאום מה שכתוב כאן זה משהו אחר לגמרי, שחייב לשלם כסף. עכשיו שוב, השאלה הזאת היא שאלה, כמו שעוד רגע נראה, היא באמת גם שאלה אתית. נראה אחר כך בלווינה שאומר, נורא מוזר, כי בעצם מיליונרים, מה אכפת להם להוציא עיניים, נכון? המעבר הזה לכסף, הוא עושה כל מיני דברים ברמה האתית. הוא אומר לערך של עין יש, לעין יש ערך כלכלי. והוא אומר, האמת שמי שאין לו בעיה כלכלית, אז יכול להיות ששברת את השלום, בסדר, אני יכול לעשות שקלול, מה המחיר, ומסתכל בתפריט כמה זה עולה, והכל בסדר. אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך, לא יכול להיות. כלומר, כשאני קוראת את התורה, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר עין תחת עין, לא יכול להיות לא יכול להיות שההלכה תלך עם מה שכתוב בתורה, חייבים להבין שהחובל בחברו חייב עליו משום 5 דברים. עכשיו רגע נעשה זום אאוט, טוב, בגלל שכבר למדתם את הדפים, ואני אגיד רגע מלמעלה מה יש כאן, ואז נראה כמה דוגמאות. מה שקורה כאן במהלך הגמרא, זה הגמרא מביאה 10 הוכחות, בשביל לשכנע אותי שהמשנה צודקת. כלומר שהחובל בחברו
חייב עליו משום חמישה דברים, כלומר תשלום, אולי תשלום כבד, אבל תשלום כספי של חמישה דברים, בשונה, בניגוד למה שחשבתי שרחמנה אמר, אי ממש, בסדר? אז השאלה היא שאלה נוקבת, והשאלה הנוקבת לא נגמרת בשורה אחת, אלא זה ממש שני עמודים, כן, זה עמוד ב' ועמוד א', ב' עמוד ב', פג' עמוד א', נראה לי, נכון? נראה לי ככה, בתחילת פרק שמיני, שבזה הגמרא עסוקה, וכאמור מביאה 10 הוכחות. עכשיו, את השתי ההוכחות הראשונות הורדתי כאן בגלל שהן מורכבות טיפה לחזור אליהן עכשיו בתוך הפורום הזה, וגם לא נראה את הכל ביחד, אבל בואו נראה דוגמה, בסדר? נראה 4 דוגמאות, בזריזות. נאמר 3, 4, 5, 6. אני אעשה את זה לפעמים. עדיף שאני אקרא מכאן? אוקיי. אומר תניא רבי דוסתאי, וכאמור קפצתי על 1-2, תעשו אחרי זה השלמה, אני אגיד משפט אחד אחרי זה על 1-2 בשקט, לא בשקט בכל אבל מלמעלה. תניא רבי דוסתאי בן יהודה אומר, עין תחת עין ממון. אתה אומר ממון, או אינו אלא עין ממש. זו צורה של מדרשי הלכה, זה שבהתחלה הם אומרים את המסקנה, ואחרי זה שואלים שאלה ומוכיחים אותה. אז כן, דבר ראשון תדע, עין תחת עין זה ממון. ועכשיו שואלים, אתה אומר ממון או אינו אלא עין ממש? מאיפה אני אוכיח לך שהעין, עין תחת עין זה ממון ולא ממש? אמרת, הרי שהייתה עינו של זה גדולה, ועינו של זה קטנה, איך אני קורא בעין תחת עין? כלומר, בא רבי דוסתאי בן יהודה ואומר דבר כזה, אם נחשוב שעין תחת עין זה ממש, יצא לנו ענישה לא מידתית. יכול לצאת ענישה לא מידתית, למה? כי יכול להיות שיש אדם שהעין שלו גדולה קטנה, אני חושבת שלא הכוונה פיזית גדולה קטנה, אלא נאמר, אני יש לי מספר 12 בעיניים, אז העיניים שלי גרועות גם ככה, ולך יש עיניים טובות כנראה, אז אם אני מוציאה לך עין, אז אני הוצאתי עין 6-6, ומה שעושים לי זה מוציא מעין פחות מ-6-6, מוציא מעין מספר 12. אז זה לא מידתי, כלומר האמת שמגיע לי עונש הרבה יותר חמור, ואם זה הפוך, אז מגיע לי עונש פחות חמור, נכון? אז זו הוכחה שבאה ואומרת, האמת שכשאני קוראת את התורה, זה נכון, כתוב כאן עין תחת עין, אבל כשאני מנסה רגע להפעיל את הסברה, ואת הראש המשפטי שלי, ולהפעיל את עיקרון המידתיות או השוויון בפני החוק, שהוא חייב לעמוד כקריטריונים במסגרת הענישה, לא יכול להיות שנגיד ממש, כי ממש יכול לייצר עולם שבו אין מידתיות נכונה, אין התאמה, אין מתאם בין מה עשיתי לבין מה אני חוטפת. טוב, לא יודעת אם זו הוכחה משכנעת, אבל הוכחה בסדר. והגמרא לא נקרא עכשיו, אבל מה שיש כאן באמצע, הגמרא דוחה את ההוכחה הזאת, זורקת אותה מכל המדרגות. נתקדם ל-4. תניא אידך, רבי שמעון בן יוחאי אומר, עין תחת עין ממון. ושוב, מה שכתוב שם נראה לי בשלוש נקודות, אתה אומר ממון, אני אומר עין ממש, הרי שהיה סומה וסימה, כיתה וכיתה, חיגר וחיגר, איך אני מקיים בזה עין תחת עין, והתורה אמרה, משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכולכם. אז שוב בא רבי שמעון בן יוחאי ואומר, אם אני אלך עם העין תחת עין ממש, שוב יצא לי עיקרון של ענישה לא שוויונית. למה? כי אם יש לי מישהו שאין לו עיניים, אז הוא יכול להוציא עיניים לכל העולם, כי לעולם מה לא נוכל לעשות? להפעיל אותה ענישה שעין תחת עין, נכון? הוא יוציא עין, לא יכול להוציא לו עין. החיגר שמוציא רגליים למישהו, לא יכול להוציא לו רגל, נכון? אז מה מאפיין, אם ככה ננסח, מה מאפיין את שתי ההוכחות האלה? ששתיהן באות ואומרות, אני קוראת את הפסוק, אתה צודק, שאלת הגמרא צודקת, או שאלת חנה צודקת. האמת שבתורה כתוב עין תחת עין ממש, אבל אני עכשיו כמשפטן, שמנסה לקחת את העיקרון של התורה, ולהושיב אותו בתוך ספר החוקים. ואני יודע שספר החוקים, אני יודעת שספר החוקים, הוא צריך לעמוד בעיקרון של משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכולכם, או עיקרון השוויון בפני החוק, זה צריך להיות בהתאמה, וצריך להיות ענישה שוויונית. אני מבינה שלא יכול להיות, אי אפשר לעשות עין תחת עין, כי אחרת עשויים להיות מקרים חריגים שבהם הענישה תהיה לא בלתי אפשרית, כן, הרי מי שאין לו, הרי שהיה סומה וסימן, או תהיה לא מידתית עם עין גדולה, עין קטנה. גם את ההוכחה הזאת, הגמרא מעיפה מכל המדרגות. אחר כך מגיעות שתי הוכחות מסגנון אחר לגמרי. דבר רבי ישמעאל תנא, אמר קרא, כן ינתן בו, זה סוף פרשת אמור, ואין נתינה אלא ממון. מה עושה כאן רבי ישמעאל? רבי ישמעאל, אני קורא עכשיו את הפסוק, וכתוב כאן, כן ינתן בו. המילה נתן בלקסיקון התורני שלי, בלקסיקון המקראי שלי, לתת, זה לא לתת בוקס, אלא לתת, זה לתת כסף. ולכן אם כתוב כאן, כן ינתן בו, לא זוכרת את תחילת הפסוק, כנראה שאין לי אפשרות, אלא מתוך פרשנות של הפסוק עצמו, אלא להגיע למסקנה שהכוונה היא כאן, לעין תחת עין ממון, ולא ממש. כי אחרת, מה זה, איך אפשר לתת עין? לא נותנים עין, לתת כסף. המאפיין של ההוכחה הזאת,
זה שהיא, נניח שפגשתם פעם את המושגים האלה בגמרות, יש הוכחות של קרא והוכחות של סברה, נכון? שתי ההוכחות שניסחנו אותן קודם, שהגמרא הציעה אותן, הן הוכחות של מה שנקרא סברה. כלומר, שאני אומרת, בפסוק כתוב עין תחת עין, אבל כשאני מפעילה את הראש המשפטי שלי, אני חייבת להגיד שכנראה כתוב כאן משהו אחר. ההוכחה הזאת היא הוכחה קלאסית לקרא, נכון? כלומר, שאני קוראת את המילים של הפסוק, ואני אומרת, נתינה זה כסף, ולכן כי אני נתן בו זה כסף, כנראה שאני תחת עין, זה לא כסף, לא ממון, אלא זה לא ממש, אלא ממון. את ההוכחה הזאת, שהיא הוכחה לא משכנעת בעליל בעיניי, הגמרא מקשה עליה, אבל ישר מעמידה אותה על הרגליים, והיא מתקבלת. בואו נראה את שש, ובזה נחתום את הדוגמאות כאן. דבר רבי חייא תנא אמר קרא יד ביד, דבר הניתן מיד ליד. ומה איני הוא ממון? כן, שוב הפסוקים בדברים, זה עוד פרשייה שם, נעלי בדים זוממים, אבל שם כתוב יד ביד, אז הפשטות זה יד תחת יד. אבל איך, מה כאן דורש רבי חייא? את הפסוק אומר יד ביד, הכוונה היא דבר שניתן מיד ליד, זה לא קשור להיגיון, זה לא קשור לסברה, פשוט פרשנות של הפסוק, פרשנות של הקרא, שאם כתוב יד ביד, הכוונה היא משהו שנותנים מיד ליד, מה מעבירים מיד ליד? מה התקפות של כסף? ישר הגמרא תגיד, רגע, כתוב גם רגל ברגל, אז מה, רגל ברגל זה כדורגל, מה זה? אז היא עונה מה שהיא עונה, אבל שוב, גם ההוכחה השישית הזאת, למרות שהיא, אני חושבת, לא משכנעת, וגם הגמרא כאמור מאתגרת אותה, הגמרא ישר מתאמצת להעמיד אותה על הרגליים ולקבל אותה כנתון, כמקובל. אני אעשה רגע זום אאוט ותבדקו אותי אחר כך, אבל מתוך 10 ההוכחות שהסוגיה מקדישה לשאלה הזאת, מה יין תחת עין אמר רחמן, אם העין ממש, אפשר לחלק באופן חד משמעי ברור, שיש כאן 5 הוכחות שהן הוכחות של סברה, כמו שתי הדוגמאות הראשונות שנתנו כאן 3-4, כלומר הוכחות שבאות ואומרות, כשאני מפעילה את הראש המשפטי שלי, אני מבינה שלא יכול להיות שנעשה ענישה של ממש. משפטי הכוונה לא משפטי אתי, כן? אלא משפטי במובן הפשוט, כמו שהגדרנו את זה, הדגמתי את זה קודם. וההוכחות הן הוכחות לא רעות, ובכל אופן הגמרא מרסקת אותן. וחמש הוכחות הן הוכחות של קרא באופן חד משמעי. וההוכחות, אני חושבת, לא טובות, או פחות משכנעות. ודווקא אותן, הגמרא מעמידה על שתי רגליים ומכריעה שהן מתקבלות. עכשיו זה לא לפי הסדר, אבל מי שאחרי תסתכל, אז הכוכביות, כל מקום ששמתי כוכבית ליד זה, וגם אחד ושתיים שהורדתי כדי שלא יצא יותר דפים, אז זה גם הוכחות של קרא. אז כל הכוכביות זה הוכחות של קרא, כל מקום שאין כוכבית בדף זה הוכחות של סברה, וזה ממש אחד לאחד. הוכחות הסברה הן יחסית טובות ולא מתקבלות, והוכחות הקרא הן יחסית לא משכנעות ודווקא כן מתקבלות. מה? לא, אז בסוף אני רוצה להתקדם. בשמחה. בסדר. אז מה הגמרא רוצה להגיד לי? עכשיו בואו נתקדם רגע עוד קצת. סופה של הסוגיה, אני כאן ב-11. 11 זה כבר לא, זה כבר לא, זה כבר לא הוכחה. תניא רבי אליעזר אומר, עין תחת עין ממש. אחרי שהגמרא 10 הוכחות מביאה לי מכל מיני תקופות של תנאים ואמוראים, לשכנע אותי שהקדוש ברוך הוא, שהמשנה צודקת, כן? שהחובל בחברו חייב לה משום 5 דברים, מביאה המשנה פתאום שעולפת שפן מהכובע, ומביאה לנו את רבי אליעזר, שאומר עין תחת עין ממש. עכשיו, מי שמכירה, רבי אליעזר שמותי הוא, רבי אליעזר מבית שמאי, רבי אליעזר הוא, נכתב, יש על זה ספר, מחקר של, שכחתי מה שמו, שמראה שרבי אליעזר הרבה פעמים הוא מחזיק המסורות הקדומות, כלומר את ההלכה בשלב הקדם בית הלילי שלה. אז האמת שזה לא כל כך מפיל אותי מהכיסא שרבי אליעזר אומר ממש. כלומר שרבי אליעזר הוא יושב יותר קרוב לפשט הפסוקים. אני אומרת בסוגריים, מי שמעניין את הנושא הזה, גם ביוספוס וגם בפילון, ממש אפשר לראות פרשנות פשוטה, וגם תיאור כאילו על פניו של מציאות, בתקופת בית שני שההלכה הייתה עין תחת עין ממש. אז זה לא נכנס עכשיו לסוגיות התפתחות תורה שבעל פה וכולי, אבל רבי אליעזר על פניו הוא חבר של המסורת הזאת, כלומר המסורת שיושבת על פשט הפסוקים, שכאמור יש לה ביטוי גם ביוספוס ובפילון וגם ברבי אליעזר. אז אחרי שהגמרא כן ניסתה לשכנע אותי שהחובל בחברו חייב עליו משום 5 דברים, וניסתה לשכנע אותי, אבל בואו רגע ננסח מה קרה כאן, ועוד לא מספיק עמדנו על זה, שהאמת שזה לא בהיגיון. האמת שמבחינה הגיונית
לא הייתי רוצה לומר את זה. אבל עוד רגע נחזור לזה. אלא פרשנות הפסוקים, מה אפשר לעשות? בעל כורחי אין לי אלא לקבל, שהקרא, לא הסברה. האמת שבהיגיון הייתי רוצה להגיד שעין תחת עין, ממש. אבל הסברה, ההקרא, פרשנות הפסוקים, או מסורת התורה, היא זאת שמושכת אותי, דוחפת אותי לבוא ולהגיד שסוף סוף עין תחת עין זה ממש. אז בא רבי אליעזר ואומר, דווקא ממש, אומרת הגמרא, ממס על כדעתך? רבי אליעזר ואית לה ככולה נתנאי? מה, רבי אליעזר לא למד משנה, רבי אליעזר לא למד את כל המקורות התנאים, הוא חולק על כולם. שאני אומר בסוגריים, כמו שאמרתי קודם, מי שמכיר את רבי אליעזר לא אמור ליפול מהכיסא כאן. רבי אליעזר, כן, בהרבה מקומות, לית לה ככולה נתנאי, אבל הגמרא כאן מעמידה אותו כי אין אופציה כזאת. ואז בוא נשמע מה היא אומרת על זה. אמר רבה, לומר שאין שמין אותו כעבד. בא רבא ומנסה לתרץ את דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר לא התכוון להגיד באמת עין תחת עין ממש. כשהוא אמר את המילים עין תחת עין ממש, הוא רק התכוון להגיד, מה הוא התכוון להגיד, אומר לי רבא? הוא התכוון להגיד ששמין את העין, לא שמין אותה כעבד, לא שמתי את המשך המשנה, אבל המשכה של המשנה אומרת, איך נדע כמה שווה עין? אז ניקח אותי לשוק ונשאל כמה חנה שווה בלי עיניים, כמה חנה שווה עם עיניים, הפעם בעת נמצא, זה כמה שאני שווה. אז אומר לנו רבא, מה שההתנגדות העמוקה של רבי אליעזר, זה לא התנגדות להלכה שאומרת, זה לא ממש של הממון, אלא ההתנגדות זה לשאלה איך שמין את העין הזאת. לא יכול להיות ששמין אדם כעבד. צריכים לשום אדם, כי בן חורין. אמר לאביי, אלא כמן, כי בן חורין? בן חורין, מעית לדמי? בא אביי ואומר לרבא, פרשנות מאוד יפה, אבל לא מבין מה אתה רוצה. זאת אומרת, איך שמין כעבד אני מבין. אני הולך לשוק, ואני שואל כמה חנה עולה, אם כמה חנה עולה בלי עין. איך שמין כבן חורין? איך שמין את זה? עכשיו, אני רוצה רגע לייצר פה. כשהבאי בא וכשהסוגיה בוחרת לחתום, בדובדבן שבקצפת, ועוד רגע נראה עוד סיפור קצר, בדברי רבי אליעזר, שאומר עין תחת עין ממש, וכשהיא באה ואומרת, רבי אליעזר, מה אתה מתכוון להגיד? והיא מנסה, הרבה מנסה לתרץ את דברי רבי אליעזר. הוא אומר לי, מה שהטריד את רבי אליעזר, זה שהוא הקשיב לחז"ל, והוא אמר, תשמעו, כשאתם הופכים אדם להיות כדי דמיו, כשאתם הופכים אדם להיות בעל שווי כלכלי, שימו לב שבעצם מה שאתם עושים לו, זה הופכים אותו להיות כוח עבודה. זאת אומרת, איך שמין אדם? שמין אדם בכוח עבודה. ולזה רבי אליעזר מתנגד. אומר לו, אביי, אני מבין אותך, אבל אין דרך אחרת. כן? המשפט הזה אמר לאביי, אלא כמן, כבן חורין, בן חורין מעית לדמי, הצעקה הזאת צריכה לצעק בקול הרבה יותר גדול למשנה. כלומר, בא אביי ובעצם צועק למשנה ואומר, אתם קולטים משנה? כשאתם אמרתם, עין תחת עין ממון, כלומר, לעין שלי, לרגל שלי, ליד שלי, יש ערך כלכלי, מה שעשיתם זה הגדרתם שמה שאני זה כוח עבודה. כי לבן חורין, לעת לדמי, אי אפשר להעריך את החירות, את החופש, את המלאות והאושר של החיים בשווי כלכלי, זה פשוט לא קיים. כלומר, מה שרבי אליעזר כאן צועק ורבא מנסה לתרץ אותו, כן, התירוץ של רבא עוזר לנו להבין את הביקורת הסמויה, אני חושבת, ביקורת זה קצת מילה חריפה, אני אדן את זה עוד שנייה, שבעצם מלווה את כל סוגיית הפתיחה. אני אקפוץ את שורה אחת, אלא אמר הרבה שזה גם מעניין מאוד, יש כאן תוספות חשוב, אבל אני רוצה לקפוץ לסיפור. ישר ישר אחרי זה מופיע סיפור, שלומדות בבקם צריכות לשאול את עצמם, למה הסיפור הזה נמצא פה? הסיפור הזה צריך להיות בתוך אחד מהפרקים הראשונים של מסכת בבקם. מה הסיפור? ההוא חמרה דקתה ידה דיינוקה. כן, אז זה היה איזשהו חמור, שקתה יד של ינוקה, של איזשהו ילד. עתה לקמי דרב פאפה בר שמואל. אמר להו, זילו שום לארבעה דברים. אומר הפאפה בר שמואל, תנו לו ארבעה דברים. איזה דברים? נזק אי אפשר לדון בבבל, תכף נראה, כי זה כנס, אז צריך לשבת בושת וריפוי. אמר לרב, ואנן חמישה. רגע, אבל יש חמישה דברים במשנה, נכון? שום חמישה דברים. אמר ללבר מנזק קאמינה. למה? כי כמו שאמרתי קודם, קדמתי כבר, נזק זה כנס, כנס אי אפשר לדון בבבל, זה הסוגיה הבאה בפרק, ולכן שום לארבעה דברים. כלומר, צער, ריפוי, שבת ובושת. קופץ אביי ואומר, רגע, לא הבנתי. אמר לאביי, והיה חמור הוא. וחמור אינו משלם על הנזק. התבלבלת. אתה דן את הסיפור של חמור שקטע יד של תינוק, כאילו יש כאן אדם שקטע יד של תינוק. זה לא אדם, זה חמור. מה קורה פה? וחמור, יש רק נזק. אין צער, שבת, בושת וריפוי. זה חידוש של פרק החובל. וחמור אינו משלם על הנזק. אומר לו, פאפה, צודק, התבלבלתי. זילו שומו לנזק. נזק. והיה כאב דבי למשמי.
טוב, אז צריך לשום אותו כילד, כמו שאמרנו, איך שמין את הנזק, נלך לשוק ונשאל כמה התינוק הזה היה עולה, בלי יד לקחו לו, עם יד. אמר לו, זילו שאינו כעבד, נכון, אתה שום אותו כעבד. קופץ האבא של התינוק ואומר, אמר לו, אבו עדי ינוקה, לא באינה דזילה בי מילתא. אני לא מוכן שיקחו את הילד שלי לשוק ויהפכו אותו להיות כוח עבודה, אפילו אם פעם שלו שומה, וישאלו כמה ילד שלי שווה עם יד, כמה ילד שלי שווה בלי יד, לא מוכן. אמרו לי, ואקה מחייבתי לילדו, אבא יקר, יפה מאוד, שאתה לא מוכן, אם בסוף אתה מפסיד את הילד שלך כסף, זה הדרך היחידה שלו לקבל את הכסף שלו. אומר לו, אמא אבא, לכי גדיל מפייסן עליהם מדידי, אל תדאגו, אני מבטיח לשלם לילד הזה מהכסף שלי, אבל העיקר אני לא מוכן שישומו את הילד שלי בשוק כעבד. כאן נגמרת סוגיית הפתיחה. עכשיו אם רגע אני מסתכלת על הסיפה של סוגיית הפתיחה, כלומר על כל הסיפור הזה מרבי אליעזר, אפשר לשמוע כאן בצורה, אני חושבת, מאוד מאוד חריפה בעיניי, אולי אני קצת מגזימה. אפשר, אני חושבת, להקשיב כאן לביקורת סמויה מאוד מאוד נוקבת, שבה נגמרת סוגיית הפתיחה, שבה, כן, ההלכה הסבירה לי שעין תחת עין זה ממון ולא ממש. כי באה הסוגיה ואומרת לי כאן שלושה דברים, אני חושבת. דבר ראשון, היא מסיימת אולי ארבעה דברים. רבי אליעזר אומר עין תחת עין ממש. האמת, שזה מה שמגיע לאדם שמוציא עיניים. בא רבא ואומר, בוא נתרץ את דברי רבי אליעזר ונגיד כל מה שהוא התכוון להגיד, שיש לו ביקורת ששמין אותו כעבד. נכון, זה בדיוק הביקורת שיש לסוגיה ביחס לעצמה, כן? שכשהופכים אדם להיות שומה כלכלית, הפכנו אותו להיות כעבד. וכבן חורין, אומר רבי, אין אפשרות, אי אפשר להאריך. כאילו הדרך היחידה, אם אני באמת מתייחס לבן חורין, מה שאני צריכה, כלומר, לאושר ומלאות החיים, אז אני צריכה להוציא עין, אני לא אקפוך את זה להיות שווה כזה, זה פשוט לא, לא אופציה, אין דבר כזה. אחר כך מגיע הסיפור הזה, שאומר לי בעצם, כאילו אם אני אנסה לנסח למה הסיפור הזה נמצא כאן, הסיפור הזה לא צריך להיות פה, צריך להיות בנזקי שור, כן? זה חמור שקטע יד של ינוקה. נדמה לי שהגמרא כאן רוצה לומר, כשהפכתם את הממש להיות ממון, כשהפכתם את האדם להיות שווה כסף, בעצם מה שעשיתם זה שוויתם בין אדם שפוגע באדם לבין שור שפוגע באדם או חמור שפוגע באדם, זה אותו דבר. כלומר, כמו שלחמור לא נבוא בתביעות מוסריות, אלא רק נגיד תשלם את, תשלם את, את הנזק, אותו דבר זה גם לאדם. לאדם יש אחריות מוסרית. הוצא את העין, אז הוא נוציא לך את העין. האמת שזה מה שמגיע לך. כי לך יש אחריות מוסרית, והוצא את העין שהיא חיים עשירים ומלאים שקטעת. והבלבול הזה של רב פאפה, שדן את הסיפור הזה כאדם המאזיק, אבל פתאום הוא מבין שזה חמור המאזיק, מספר לי שבעצם משהו במהלך הזה של הגמרא, של המשנה, כן? שהפך את העין תחת עין להיות, להיות ממון, בעצם הפך, כאילו ננסח את זה ככה, שמנו את פרק החובל בתוך מסכת בבא קמא, שהאמת שהיה יותר מתאים שזה יהיה בתוך מסכת סנהדרין, או בתוך מסכת מכות, זה לא חלק מנזקי ממון, מה זה עושה פה בכלל? כן? מי גנב שגונב ממון, פרק שביעי ותשיעי בסדר, אבל אדם שמוציא עין, זה לא שייך למסכת בבא קמא, זה שייך למסכת אחרת. כן? זה לא פה, זה דיני רוצח, כן? זה רוצח קטן, זה מה שזה. אז במסכת סנהדרין צריך לשים את פרק החובל. וסוף הפרשייה, כן, שבא אבא ואומר, אני לא מוכן שתפעילו את התהליך הזה של השומה. כיוון שתהליך השומה הזה בעצם מבייש את הילד שלי, זה כבר ממש סתירת לכי למשנה, כן? שבאה ואומרת, חובל בחבר חייל משום חמישה דברים, תודה רבה. לא רוצה את הכסף ולא רוצה שום דבר, רק תעזבו את הילד שלי ואל תתייחסו אליו כאל כוח עבודה, אל תשומו אותו כעבד. עכשיו, אם רגע נחזור למהלך שיש לנו כאן, אז נראה לי שבעצם זה כבר מתחיל מההתחלה, כן? המקום שבו חמשת הוכחות הסברה נדחות, יש כאן אמירה פנימית של הסוגיה שבאה ואומרת, בסברה, בהיגיון, בחשיבה משפטית או מוסרית, אז יותר היה נוח לי אולי ממה שהתורה אמרה, שעין תחת עין ממש. או ננסח את זה, שלאדם אין ערך כלכלי. אין דבר כזה, אדם הוא לא עבודה, אדם הוא לא... אין תדי דמים לאדם, אדם הוא עולם ומלואו. כן, כל אדם, כל העולם שלנו התחיל מאדם אחד, כן, אדם הראשון, אז כל אדם, כל דמי זריותיו צועקים מהאדמה. וגם האדם באשר הוא, עוד לפני הילדים שלו, הוא עולם ומלואו. איך אפשר בכלל להעריך את זה בקצב? מה זה בכלל צורת החשיבה הזאת? עכשיו, כמובן, לא נראה כאן, כן, אבל אחד העם מנסה לקוצו של יהוד, מי שמכיר, זה טקסט מפורסם, אבל להסביר שהאמת שיש בזה גם היגיון, יש בזה גם תיקון מוסרי. תיקון מוסרי, כיוון שכשהוציאו לי עין, אז אם יוציאו גם לך עין, מה אני ארוויח מזה? אם לפחות חשבון הבנק שלי יתמלא, אני יכולה עכשיו ללכת לשלם עם זה במקולת, אז יש בזה גם
עדינות מוסרית במהפך הזה, כן? אז אני לא עומדת כרגע על לראות ביחד או לחשוב ביחד מה העדינות המוסרית שיש בתיקון הזה, אבל בוודאי שהיא גם קיימת. אבל כרגע דווקא אני יותר רוצה לצעוק את הצעקה שבאה לומר, יש משהו במהלך של הגמרא, וזה מתחיל מהזעקה הראשונה, המאי, עין תחת עין אמר רחמנא, האם העין ממש, שאני חושבת שהשאלה היא לא שאלה פרשנית רק, איך יכול להיות בתורה כתוב ממש ובמשנה כתוב ממון, אלא השאלה היא שאלה אתית, מוסרית, שבאה ואומרת, בסברה לא הייתי רוצה להגיד ככה, בסברה לא הייתי רוצה לחשוב שלאדם יש ערך כלכלי, ולכן כל הוכחות הסברה, למרות שהן טובות יותר, נדחות, ולכן הסוגיה גומרת את הדובדבן שבקצפת עם רבי אליעזר, שמחזיר אותי לאפשרות שאולי ממש, לכן הסוגיה מטרטת את רבי אליעזר כבא להגיד, הוא רק הפריע לו שאתם הופכים את האדם להיות עבד, אבל הוא אומר לו, הבעיה, צריך לדון אותו כבן חורין? לכן הסוגיה מספרת את הסיפור על אותו חמור, ואומרת, כשהפכת את הממש להיות ממון, בעצם התייחסת למזיק, כמו לבעל חיים, שאין לו אחריות מוסרית, והתייחסת לעין של האדם, כמו אל כוח עבודה, ולא כמו אל מה שהאדם, האדמיות, האנושיות באשר היא מייצרת, וככה גם החוסר הסכמה של של האבא לשום את הבן שלו, שזה הקצה של סוגיית הפתיחה, שאומר תודה רבה, לא רוצה את המשנה, לא רוצה את הכסף, לא רוצה שום דבר, רק רוצה שתעזבו את הילד שלי ותשאירו לו להיות בן חורין, אמנם בלי יד, אבל הוא לא יחווה את עצמו רק ככוח עבודה. אז אני חושבת שהשאלות האלה שאנחנו שואלים אותם היום גם בציבוריות הישראלית, על, בסוגיית פדיון שבויים, והשאלה של אז ההחלטות המדיניות והצבאיות, בוודאי אין לי יד ורגל בהן, אבל להזכיר לעצמנו שאגבי מה שהמשנה אמרה, שאין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם, ועל גבי השאלות הנוקבות והקשות מאוד מאוד מאוד, שמקבלי החלטות צריכים לקבל, וצריך להתפלל שהם יקבלו החלטות טובות ונכונות ומצמיחות, עדיין ההבנה הזאת שלאדם אי אפשר ללמוד את זה בשום דרך שהיא. מה צריך לעשות עם זה? אני לא אמרתי, כן? אבל אין לזה אומדן כלכלי. וההבנה שיש עכשיו 134 אנשים שנמצאים אי שם בעזה, וכל אחד מהאנשים האלה אין לו ערך, אין לו כדי דמיו, הוא עולם ומלואו. ומה שהיה ראוי לעשות למי שלקח אותם, זה ממש, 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 אני חושבת שזה תובנה מוסרית, שדווקא בעולם העדין הפרווה והצמחוני שלנו, אז משהו להזכיר מהממש הזה, יש בו זעקה מוסרית, אני חושבת גם כנוקבת, נוקבת וחשובה. ככה אני מנצלת את הסיום של בבא קמא כדי לזעוק את הזעקה הזאת ולתזכר את עצמנו, שאדם אין לו דמים, לא לחיים של אדם ולא לשום איבר באדם, וזה מה שזה סוגיית הפתיחה זועקת. ושוב, הלכה למעשה חובל בחברו חיים משום חמישה דברים, והלכה למעשה אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם, והלכה למעשה ממשלת ישראל תכריע בשאלות האלה בעזרת השם בצורה טובה, אבל זה לא אמור לצמצם או להקטין אצלנו את הכאב, את התפילה, את הזעקה ואת ההבנה שלאדם אין דמים, אין לו ערך באשר אין לו ערך. זהו, עד פה.